שהם שונים, דתיהם שונות מכולם. הוא שונה. זה דת אחרת. זה דת שאומרת, יש איסורים. הדת שלנו זה דת מלאים. אפשר לאכול 180 יום. כבר אכלתם 180 יום? לא יודע איך אפשר להחזיק מעמד. והוא לוקח נשים מכל המדינה, ושהיא תבוא ולהרוג את כולם. זה דת לעניין שמצדיקה פורקן כל המאוויים השפילים של האדם. ישמעאל יורה חיצים על, משחק, רש"י, יורה חיצים על הילד. למה אתה יורה עליו חיצים? מה הוא עשה לך? שונא אותו. עשיו יקרבו ימי תבל אבי והרגה אותו. מוכן להרוג אותו. למה? מה? הבנו. נוקום נקמת בישראל ואת המדיינים. מה עשינו למדיינים? שרצו להכשיל את כל עם ישראל, לחסל את כל עם ישראל, את איש חידות של הרגל. אבל העם הזה חיסה את עין הארץ, חיסה את עין הארץ, מחסה כל כדור הארץ. כשידוע מדינת ישראל, זה מחסה כל כדור הארץ. מדינות ערב שטח פי 500 למדינת ישראל. אבל אנחנו לא נותנים להם פי 500. כמו אחת מ-50 המדינות של ארצות הברית, חיסה את עין הארץ. יש עוד פסוק שמבואר במדבר שמואל, עמוד קודם בית. כי הנה אויביך יהם היום, ומשנאיך נשאו ראש, על עמך ירים ושרוף, והתייעצו על צפוניך, אמרו לכו נכחידם מגוי, ולא ייזכר שלם ישראל עוד. אויביך. ודרך של הקדוש ברוך הוא יהיה מיון. מסנך נשאו ראש. ומי יהיה מסנך? איך הם נשאו ראש? על עמך ירים ושרוף. זה דבר סודי, פנימי, לחסל את עם ישראל. חז"ל, שכל השונא את ישראל, שונא את מי שאמר אותו. הוא מסביר שם בריחוד כל השלבים, מה זה השלב, אויביך יהיה מיון. בשלב מסנך על השורות, ועל המחייבים לסוד, מתכננים, ויתייעצו על צפוניך, מתייעצים, מתכננים. אמרו לו, חום נכחידי מגוי, נחסר אותם לגמרי. לא ייזכר שם ישראל עוד. ולכן מה? אתה תמה על החמאס? מה, נולדת אתמול? אתה לא יודע מה זה גזירות תח ותח? אתה לא יודע מה זה השואה? מה, אתה לא נעיר? זה עכשיו יקרה? אתה לא יודע מה זה הפוגרום בחברון? עם אותם השחיתויות? אתה יודע מה גזירות תח ותח חמלניצקי? היו חופרים בו, היו לוקחים את היהודים, זורקים אותם לבורות, ועוברים על הבורות עם הגלח. עוד תח ותת חמלניצקי, המכונה שהוא גיבור לאומי אוקראיני עד היום. אחד תפס בחורה, אני אנוס אותה. מה לאנוס אותה? לא תצליח, אני מחשב. זאת המחשב והשיפה. את חושבת שאני אמין? אני חושב. תראו עליי, תראו שאני מחשב. מחכה לראות עליה, ירו עליה. ככה היא הצילה את עצמה, שלא הייתה בו. אחת תפס אחת, אני אין עושה. למה אני אומר? נתחתן. כל חיי חלמתי. מתי התחתן עם קוזק? שהם גבוהים, יפים, כל כך. אבל את יהודיה? למה אני מתגאה, מתנצרת בשבילי? מתי? היום. הנה, מעבר לנהר יש כנסייה.
אני מתנצרת, מתרתנת. תלך הביתה, ניקח בגבי חתונה, הנה חתונה, עברו על הגשר, קפצה במים. ככה הצילה את עצמה. זה סיפורים פשוטים, יש יותר מסובכים. אישה בהיריון, חותכים לה את הבטן, מוציאים את העובר, שמים על שיפוט, צולעים אותו, לוקחים חתול חי, שמים לה בבטן ותופרים את הבטן. חילנית. גם פקליורה, גם אוקראיני, אחרי מלחמת העולם הראשונה, גיבור לאומי עד היום, הרג מאות אלפי יהודים, רק בגלל השואה שעברו. יום אחד היה בפריז, היה שם בחור יהודי, אוקראיני, חשב שהוא מזהה אותו, אמר ניה פרוסקי דבורזייר, פקליורה דה, שלף אקדח, חיסל. משפט רבה, המון שההורים שלו חוסלו. באו להעיד, להעיד, להעיד. בסוף השופט הרשיע את הבחור, קנס פרנק אחד על הפרעה ברשות הרבים. הוא צודק, כשאתה יורה, זה מפריע. כל הכבוד לשופט. מה זה עכשיו? אתה חי על הירח, רוצים להרוג אותה, איזה הציונות, הם שונאים אותנו, יחדו בגלות, יהיה ברס ישראל, אז זה יהיה בסדר, וכו' וכו'. ופה נתיבות ישראל, אחרי רגבי, החיות הישראלית אמורת נפחה על. למה אנטישמיות? הנמקות מלאכותיות, לא אמיתיות, וסותרות. וכל הסבר הוא מתאים למצב מסוים ולא מתאים אחר. למשל, הסתגלותם והתאמותם את תנאי החיים, חודרים מהחיים, בכל מקום ישובים, בתים עלי הארץ אותם, חזר אומרים, הולך לתיאטרון, יהודים, תיאטרון, יהודים, הם חודרים לכל מקום. לא. התנקרותם אל הסביבה והתבטלות, אופיין המיוחד באופני החיים מיוחדים. ונראה גוזרים היהודים, עם הממה זכן שלהם, בפאות שלהם, בזיציון, עם ירוק, בקשרו שלהם, מגיעים איזה, בזכות אוכל. זה בגלל שאנחנו נבנעים ונספגים או שאנחנו שלהם. כישרונות מנסיותם. הם חודרים בכל המערכות. הם מעשיים. חקלאות, תעשייה. לא. רוחניותם היתרה. הם יותר מדי רוחניים. הם לא מועילים. איך קראו לזה לגמרית? לוף אנשים. אנשי אבי. רוחושנותם וסחרנותם. קפיטליסטים, הקפיטליזם היהודי. ראיתם את הציורים של הקומוניסטים על היהודים, עם אף ארוך, עם אצבעות, עם ציפורניים, מסופי הרכסף. לא, אמניות ופשטנות. היהודים, קומוניסטים אתם. זה נכון, היו יהודים במהפכה הקומוניסטית. אז תחליט, אנחנו קומוניסטים, קפיטליסטים. או סוציאליסטים. אנחנו מעשיים או רוחניים, לא משנה. בכל מצב, תירוץ. רמב״ם, יקרא תימא. כאשר יחדנו השם במצוות וחוקותיו, ונגלתה רוממותנו על כל שער במשפטיו ותורותיו, שנאו אותנו כל העמים על כך. וקינתם ותעייתם, ונחלצו מלכי הארץ לרודפנו בגללו, ברשע ובזדון, ברצותם להתקומם נגד השם, אשר אין יכולת להתקומם נגדו, ולא ידו, מאז ועד עתה, עושה את מטרתו הראשונה, אלא כל מלך, עלם, או עיקש, או עריץ, ואז,
עושה מטרתו הראשונה והחשובה בעיניו לסתור את תורתנו, לבטל את דתנו בהכרח ובאונס ובחרב. כל מלך עריץ, האידיאל שלו, הגלוי או הסמוי, זה לחסל את התורה ולחסל אותנו. כבר, תמי, סיסרא, סנחני, מוחד סתר, טיטוס, אדריאנו, וזולתם, מכל אדוני להם. אז מה אתם גיליתם את הערך בתימן, שרודפים אתכם? מאז רודפים אותנו. הרמב"ם ידע, גבורות השם פעלנו. אורות התחייה האלילות. אלילות זה לא רק טעות מטאפיזית, שבמקום אל אחד יש שלושה, כמו בנצרות, או 20, סלבנים, 50, מזרח הרחוב, 500,000 אלילות. מכובד. זה לא הבעיה הכי קשה. הבעיה של אדם אלילי הוא רשע. האלים נותנים לו צידוק לכל רשע. אתה אוהב לאנוס? יש אל האונס. במזרח הרחוב יש אל הראשי. שיב. אולי ראיתם תמונות שלו. הוא קורא על ידיים, שלוש זוגות ידיים ככה, ארוך. האל הזה אוהב לאנוס נשים נשואות צנועות. מה הוא רחום? מה הוא אונס? הלכת מלאכה. זה אל, לא? יש אל שהוא גנב, יש אל שהוא שקרן, יש אל שעושה קומבינות. מלחמת טרויה. ברור נחמד, פריז. זה לא קשור לכם. באו שלוש אלות. אלת היופי, אלת החוכמה, אלת היופי אפרודית וזנוס, אלת החוכמה, אלת השלטון מולם. הנה, תחליט מי הכי הכי הכי. התלבטות קשה. אמר, זאתי, אלת היופי. ושתי אנשים אחרות כינו בה, הציזו ועשו מלחמה שלמה, טרויה, שנהרגו מאות אלפים. זה לא בטוח שהסיפור של טרויה היה. רוב ההיסטוריה לא היה, וזה לא משנה. מה זה? המבול. זה נמצא בכתבים האשוריים, הקדומים לתורה. עלילת גילגמש. נוח נקרא עוט נפישתים. למה היה מבול? היה אל של כדור הארץ, היה אל אחר, והם רבו ביניהם, והאל האחר הוא לא חזק כמו אל כדור הארץ, אז כדי להינקם בו, עשה שיטפון מכדור הארץ. זה התנהגות. אז הם אנשים פרוצים, אנשים אלים. לכן, האלילות, היא נותנת פורקן לגודל מראה. מה אתה אוהב? זנות. לא קוראים לזה זונה, קוראים לזה קדישה. זה קדש, זה קדש. אז אין המידה שהבידי, קדישה. כל מה שאתה רוצה. מה אתה אוהב? אני אוהב להרוג נערות. קורבנות נערות. אני אוהב להרוג את הבנים שלי, הם מעצבנים. בן זה מעצבן. לא אתם. תלמידים אחרים. עבודת המולך. יש בן שמעצבן אותך, תרוג אותו. האש מצוייג רווח כפה. אי, הוא יצבן אותך. שהוא יצבן אותך. אתה תצבן אותך. זה מרגיע. בן, הבנים האחרים יתנהגו לך. נתגור. שיעורים על חינוך, לא לא לא, שורפים אחד, זה עבודת המולך. יש עוד רגע. המולך הוא אין קורבנות. אם אתה מקריב לו אחד, האחרים יהיו
יצר על הפרט, ותצא שנאה אינסטינקטיבית עזה לישראל מכל הגויים. זה אינסטינקטיבי, זה טבעי, כמו בעל חיים. כשנולד דפרוע, הוא רואה שואל, הוא אומר, אינסטינקטיבי. לא שבגצה יש לו מדריך שואלים, זה אינסטינקטיבי. אמינות, זה נסרות. אבל מי שהשתדלה להיזהר מן האליניות הרשמית, זאת אומרת רשמית, הנצרי אומר, אני מאמין באמונה של אלוהות, מכל מקום נוסדה על בסיסים קרובים לאליניות. לא הייתה יכולה להתפלש בתוך אומות אליניות אשר האליניות חדרה לתוכנית נשמתן, דמן ובשרם, כי אם. אז איך הנצרות שהיא תנה? איך היא תעזר לשכנע אותה? כי היא לקחתה לה סגנון אלילי לחקידתה השטחת סגנון. כלומר, הנצרות תפרה את התנ"ך בצורה כזאת שגם האלילים יהיו סביר עצמת. גם רש"י מביא את זה. ברכות. אמר נבל בי"ד ובי"ב אמר נבל בליבון הדרדים, אלה שדורשים את התורה, נדרש טעות ואליל. דורשים את התורה בצורה מוטעת ואלילית. הם נותנים פירוש אלילי לתורה. כמובן בגלל במקום הנכד, יש כמה אלים, וכל מיני דברים, ולא עוזר לעשות תשובה, כי הבן של האל, הוא מת בשבילכם. הכל בסדר, הוא חמוד, ירמו כמותו, וכו' וכו', כל זה אלילים. יודעתי, יפה, שאם אפסיאד יתמסמס ויחלה על סגנון האלילי הרפוד לה, לא תמצא עוד מעמד בחיים למטבע המיוחד. כלומר, אם הנצרות תירפא מהאלילות שלה, אמין הישוב כבר לא יוצא אותה. אין לה ברירה. ותוכח להיבלע בלי הרוחני ביהדות. כי הנצרות זה יהדות פלוס אליליות. אם אתה מוחק את האליליות, אז הם יהודים, מסכנים. יהדות, וכוח. על כן עומדת היא על נפשך, ותים עלי שנאת מוות ליהדות, ולישראל מחזיקיה. המדע, לרסם את הנטיות הטבעיות, להסביר הסברים, למה הנוצרים שונאים אותנו, אבל ההמון, זה אינסטינקטיבי. אגב, גם כתוב בספר אורות, שגם האסלאם, אף על פי שהוא, דת הייחוד, רמב"ם, פירושי משנה, אין ייחוד, ייחוד, הים ישמעאלי. הם קוראים לנוצרים כפר, כופר. הם אומרים זה עבודה זרה. אבל גם המוסלמים מתנהגים כמו אנשים. הורגים, אונסים, מושחתים, וכו' וכו', גונבים. כתבתי מאמר. מה, זה חידוש? מוחמד עשה את הדברים האלה. הוא חצך יהודים, אכף ראשים. זרק אותם בבורות. היו אזורים שרצח כל היהודים, ואנסו כל הנשים, ומכרו כל הילדים והבנים. מוחמד. חייב כל ערבי לומר. מתי יגיעו מעשי למעשה מוחמד? מה אתה רוצה? זה כתוב בקוראן, או במפרשים, או בתלמידים. כתבתי על זה מה. מכתב חריף, תלונה נגדי, אל, לא זוכר, מי מבקר המדינה או משהו, אתה מסית לרצח. וכתוצאה מזה, כנראה עכשיו הבינו שאני לא מנסית, גם רשמתי מקורות של מזרחנים. אז גם הם מתנהגים בפראות נוראה.
זה לא חידוש. אתה תמיה, אתה מחפש. לא רואה. ובצפון אפריקה לא עשו דברים כאלה. זה לא קשור לדת ישראל. הפוגרום של חייסר, הפוגרום של אור, זה רצחו יהודים ומילאו. זה לא קשור לדת ישראל. ולשטחים. זה סימן איזיקטי. כמובן יש גם חסידות בפרם. גם מגרמני היו חסידות. היו גם גרמנים שהצילו יהודים בשביל בחיים. גם הפולנים, שונאי ישראל, הרי מחנות השמדה הקימו בפולניה. אנשים חזרו לפולניה מחנות השמדה, פולנים השתלטו על הבתים שלהם. וזה בית שלי, לא, רבון הישראל, ששלך תביא מסמכים. כן, הלך למחנה השמדה עם מסמכים בגיס. עד היום הזה מתנהלים משפטים נגד פולנים. אנטישמים בחו"ל, רוצחים. גם אחרי השואה עשו פוגרום בקלצק. למה אמרתי את זה ברדיו? למחרת שלו, שגרירות פולנית. שגריר רוצה לדבר. למה? כי אמרת שהפולנים. לא כל הכל, את הכל. גם בפולניה לא חסידו מותנית. סך הכל מושחתים. האוקראינים אנטישמים, הפולנים אנטישמים. הייתה מחלוקת אצל היהודים, מחלוקת הפוסקים, מי יותר אנטישמי, אוקראינים או פולנים. והצרפתים, שמסרו את היהודים, לגרמנים. צרפתים דוחות. צרפת עם זי צהוב. יצאו יהודים צרפתים. עם דרגות של גנרל. עם המדים של גנרל ועם זי צהוב. ככה אתה מתנהל? לא כל הצרפתים. היו כאלה נגד. גם המחתרת הצרפתית. זה התנהגות. הוא מעשה רעב לסיום. כשהייתי בצבא הגויים, אגב, בצבא הגויים, פגשתי הרבה חיילים מחיילות העילית, מה שנקרא הצנחנים, פירי אדם, שאי אפשר לתאר, אלימים, קשים, הם אוהבים להיות בחילות עילית, כדי להרוג ולהכות. אני לא הייתי בחילות עילית, אבל יודעת מה אני עושה. ויום אחד, באתי, לקולונל שלי. אני יכול לקבל יום חופש ביום עצמאות. אמר לי, מה? אתה מרגיש יותר קרוב למדינת ישראל מאשר לצרפת. ואז הטחתי בו את העלבון הכי גדול שבאתי. אני מרגיש יותר קרוב לאנגליה מאשר לצרפת. אי אפשר להניף יותר מזה. אמרתי למה? כי האנגלים לא מסרו אותנו לנאצים, ואתם כן. הסתכלו, אם אין אבל לא אקדחים הייתי הופך למסננת. אבל לא כנראה. שלא הייתי צריך להגיד, אבל זה היה בשביל הכל. הקיצור, יש שיר כזה, לא זוכרת מה אני אומר. העולם הוא לא נגדנו. קרוא מוזר. אלא יש חידוש ברמב"ם. כל הדורות העולם נגדנו. ואנחנו עדיין קיימים, מזל טוב. כבשה בין שירים זאבים, מזל טוב. אבל הזאבים נשכו את הכבשה. תלשו את בשרה, הקיזו את דמה, שברו עצמותיה. ועכשיו הכבשה קנתה רומת, וכשבאים לזאבים, הכבשה יורה. כמובן, רק יורה על פי דין. גם אם כתוב, יורה, יורה, ידים, ידים. לזאבים אומרים, זה לא היה בתוכנית. המתכנן שינה דעתו. זה ההבדל היחיד.
קודם מנחית, שעד יבוא תור הזהב, שבו למין האנושי יבוא עד, לצדק, לתורה, למוסר, או לקחת הרבה שנים, עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, עשרות אלפי שנים, מאות אלפי שנים, לא יודע, הרמב"ם אומר, כל הדברים האלה, לא ידע אדם איך יהיו עצמי. אלא בינתיים, יש לנו אופי, אנחנו יודעים, לא חסר. הרי מי שקנה יקדר, אמרתי לבן אשר לנו, כל הרבים פה, רב אלירון סקיזל, שאחר כך היה רב ראשי לצה"ל, אמר לו לברר שם, רגע, הוא מבין מה זה צבא? או אני מבין. הוא רק רב ראשי לצה"ל. אני רב ראשי של כל הגלקסיה. פעם הייתי פה, עכשיו אני לא פה. אני רב של כל הגלקסיה, קיבלתי כאילו, בקיצור. יש לנו אקדם, ברוך השם, ברוך השם, זה כל השיעור. נדישה נימדת, עד כאן שיעור ארוך, נכון נכון.